אחד הדברים שמתמודדים איתם זה נושא העצבות. איך מתמודדים עם העצבות? ובאמת, נקודת העצבות זה נקודה מאוד קשה להתמודד איתה, ומאוד חשובה להתמודד איתה. נדע שאי אפשר ברגע אחד ובפעם אחת לצאת מהעצבות, אבל כן אפשר לצאת לגמרי מהעצבות. מה עלינו לעשות? מה העבודה שלנו כדי לצאת מהעצבות? יש כמה וכמה עצות. העצה היסודית והראשונה זה, ברגע שאדם מרגיש קשר לצדיקים אמיתיים באופן כללי, ובפרט אם הוא מרגיש קשר לצדיק מסוים, שיגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיקים, טוב להדליק נרות לצדיקים, ומי שסובל מעצבות, טוב שידליק כל יום נרות לצדיקים. בספר ליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מסביר שעל ידי התקשרות, וככל שההתקשרות היא יותר נפשית, יותר מהלב, על הצדיק משפיע שפע של אמונה ושמחה לאדם. זה העצה הראשונה בהתמודדות עם העצבות, זה הנקודה של ההתקשרות עם הצדיקים. נקודה שנייה זה תפילה. תפילה זה כל אחד יש לו נטייה ונתיב אחר בדרך התפילה. יש כאלה שמאוד מתחברים עם התהילים, יש כאלה עם התיקון הכללי, יש כאלה עם התבודדות, יש כאלה שעם ליקוטי תפילות. מאוד חשוב להתחבר, שכל אדם ימצא נתיב, שיתחבר עם נקודת התפילה. זאת אומרת, לעשות קביעות בין רבע שעה עד שעה ביום, לעסוק אך ורק בתפילה. לפנות את עצמנו מכל העניינים ולעסוק בתפילה. בסוף התפילה שאנחנו קובעים לעצמנו, לבקש יהיה רצון שיתבטל מעליי העצבות. זה כוח גדול מאוד שמשפיע עלינו בכל העולם הפנימי, ההרגשתי, ובלב, שמה כל מה שעובר לנו בלב, זה מאוד עוזר. דבר נוסף, זה טוב שיהיה לאדם חבר שהוא יכול לדבר איתו. שיחת חברים זה אחד הדברים החזקים ביותר שרבנו לימד אותנו בדורות האלה, ורואים הלכה למעשה כמה זה עוזר, שיחות חברים. דבר נוסף, שירים וניגונים. בין שאם אדם שומע שירים וניגונים, בין אם אדם שר לעצמו, חברה, איפה שזה, במציאות שזה שייך, השירה והניגון בכוחה להאיר בנו את נקודת השמחה. הארבע נקודות שאמרנו, שזה התקשרות עם צדיקים, תפילה, שיחות חברים וניגונים, זה רפואות לעצבות. זה לאט לאט, זה לא אקמול שמעביר את הכאב ראש, אלא זה למעשה תרופות שנוגעות בשורש הנשמה שלנו, בשורש של ההרגשות שלנו בלב. וכשאדם מתמיד בארבע נקודות האלה, אז לאט לאט הוא יוצא לגמרי ממידת העצבות. והעצה האחרונה, שגם היא מאוד מאוד יסודית וחשובה, להשתדל מאוד להרבות בלהודות לקדוש ברוך הוא. טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. על ידי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, ההודעה מוציאה את האדם מהעצבות. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.